אותם, לא צריך סיבה. שמור עליי, התרחקתי קצת יותר מדי, סתם רציתי להגיד לך, בשביל מה יש מילים, לא הכל עליי, איך אתה תמיד שם לב אליי. אפשר עם מוזיקת רקע, דוד, כן? מה עוד נשאר, מה עוד נשאר בחיים? אנחנו באוויר, כן? ערב טוב, שלום, ברוכים הבאים לבית הכנסת על שם אדמונד ספרא, פה ברמת אביב. איזה כיף, כל שבוע, ברוך השם, כבר כל כך הרבה שנים שגדול מזכי הרבים, מורנו הגאון, הרב זמיר כהן שליטה, מגיע לפה כל שבוע, ברוך השם, ביום חמישי, לשיעור השבועי הקבוע. השבוע הנושא מאוד מאוד מיוחד, יצאת צדיק. כל מי שיש לו עסק, עמידה בניסיונות בעסקים ובכלל בחיים. אז שיעור מרתק בעזרת השם. וכן, אני רוצה גם להזכיר לכולם שיש לנו את הכולל שלנו בביתר עילית, הכולל בשם נזר כהן, בראשות מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה. כל מי שרוצה להחזיק אברך, במיוחד בימים האלה, שאנחנו שומעים את כל מה שקורה עם הגיוס חרדים, גיוס, לא גיוס, כל מה שמנסים לעשות לתורה שלנו, ללימוד תורה שלנו הקדושה. אז כל מי שרוצה להחזיק אברך מוזמן ליצור קשר. דוד הכין לנו פה את הבאנר, אז כתוב פה באמת את כל הפרטים. כל מי שרוצה להחזיק אברך, תדעו לכם שזו זכות גדולה, זכות עצומה, במיוחד בימים האלה שקיצצו את כל הקצבאות. דרך אגב, אתם צריכים להבין שלהחזיק תלמיד ישיבה, בסך הכל זה 350 שקל בחודש, שזה ממש נזיד עדשים, זה כל מה שהמדינה תקצבה. אבל ברוך השם שיש לנו את כל היהודים הגבירים הגדולים, העשירים, שהם באמת מי שמחזיק בפועל את כל התלמוד תורה בארץ ישראל. לא לחשוב שהמדינה מחזיקה, אבל עד עכשיו היה לכל אזרח בישראל זכות, ממש בכמה אגורות, לקחת חלק בתלמוד התורה, וגם את זה, לצערנו הרב, לקחו את זה מאיתנו, אם זה היועצת המשפטית, אם זה הבג"ץ, שעקרו את זה מעם ישראל, לצערנו הרב, אבל אנחנו לא מוותרים, אנחנו ממשיכים להחזיק תלמידי חכמים, לא מתרגשים מהבג"ץ, מהשמג"ץ, מכל השטויות האלה. כמובן שתורת ישראל היא נצח, אף אחד לא יכול לעצור אותה לעולם, ברוך השם. אז אנחנו פה ברמת אביב, שתדעו לכם שזה לא רק בבאר שבע, באופקים, בנתיבות, בסדרות, כאן בתל אביב, ברמת אביב, אוהבים את התורה. לא נעצור את התורה הזאת לעולם, ברוך השם. אז כל מי שרוצה להחזיק תלמיד חכם, יש לכם פה את הבאנר, מוזמן ליצור קשר עם מיכאל, מנהל הכולל של מורנו הגאון, הרב זמיר כהן שליטה בביתר עילית, ליצור קשר ולהחזיק אברך, וזאת המצווה הגדולה ביותר שיכולה להיות לכל אחד ואחד בחיים שלו. אנחנו מהר נקדיש את השיעור ברכות לרפואת יחזקאל בן תפחה, אנה אביה בת טינה מרים, רנה בת דדי, רועי בן עליזה, שבתאי בן בסו, עדנה בת עמומה, נחמן בן רינה, איילת בת רחל, רחמים בן שרה. וכן לאינס בת קלימה, רינה שרינה בת יולנדה, פנינה בת אניס וגוזל בת פורטונה, איילת בת רחל. זיווג הגון משורש הנשמה, בעזרת השם שיהיה זיווג הגון לכל הרווקות ולכל הרווקים ולכל הפנויים והפנויות בעזרת השם בעם ישראל, שכולם יזכו לזיווג הגון. ישראל גונן בן חבצלת, אלמוג שרה
בת ענת, ים בן אורית, קרן בת ברטה, בעזרת השם שהקדוש ברוך הוא ישלח לה זיווג הגון משורש הנשמה, שהשבוע היא תלך, שבוע הבא או שהשבוע תלך לאירוע של הרווקות של ארגון ערכים, אז בעזרת השם שימצאו לה משם זיווג הגון, וגם אם לא ימצאו לה זיווג הגון שם, לפחות ידריכו אותה איך למצוא את הזיווג הנכון לשורש נשמתה. מאיה הודיה בת אינזה, סגי ססי בן עליזה, מנשה בן קפי, מאיר מאור בן מזל, אריאל בן אוסנת, חן בת סוזן שושנה. לידה קלה ותקינה בידיים מלאות בעזרת השם להודיה בת מזל, מרים בת סוניה ציפורה. פרי בטן לזרע בר קיימה, נאור בן שרה והילד בת נעימה, שלומית אפרת בת תמרה, הדר בת שושנה, דוד אהרון בן אברהם, תמר בת שרה, יעל בת יהודית. להבדיל בין החיים לחיים לעילוי נשמת, שהשבוע פקודת שנתה איבון בת חנינה, אילן פייביש הכהן בן שרה, שלמה בן שושנה רוזה, תהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, רבקה בת מסודי, אמיר בן אסתר, יואב בן ימימה, איתה בת שושנה, רחמים בן חווה, אילן בן סעיד, צחי יצחק בן אורית. אז ברוך השם, עד כאן אמרנו את הכל. מי שרוצה להזמין אליו הביתה רבנים מטעמו של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה, אני רק אראה שדוד באמת שם פה את הבנר של רבנים, כל מי שרוצה להזמין רב מטעמו של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה אליו לביתו, לבית הכנסת, לקהילה, יש רבנים ברוך השם שמטעמו של מורנו הגאון הרב זמיר כהן שליטה שמוכנים להגיע עד לביתכם, כמובן בלי תשלום, תתקשרו, תזמינו, הם יגיעו, אם זה לכל דבר, אם זה לעילוי נשמה, אם זה למסירת שיעור, אם זה לברית, בר מצווה, מה שאתם רוצים, אתם מוזמנים ליצור קשר עם הטלפון שפה, ונקדם את מורנו הגאון הגדול, הרב זמיר כהן שליטה בברכה. שלום וברכה וערב טוב. אנחנו ממשיכים בלימוד חוכמת שלמה בספר משלי. סיימנו את פרק י', נתחיל פרק י"א, שבו מייעץ שלמה המלך לכל אדם שמרגיש התמודדות. ומי לא מרגיש התמודדות כזו עם ניסיונות שונים בחיים? יש ניסיונות בבן אדם לחברו, לפעמים בעסקים. ישנה תחושה שאם אני מבצע איזה תרגיל שאני יודע שהוא לא הגון כל כך, אבל אני יכול להרוויח הרבה כסף. לעשות או לא לעשות, ואדם מתמודד עם עצמו. לפעמים יש התמודדות של נאמנות, בזוגיות, נמצאים באיזה פיתוי, באיזה יצר, יש התמודדות עם נאמנות לבורא עולם, שיודעים שהוא אומר לעשות כך או לא לעשות, ויש לאדם יצר לעשות את ההפך. איך עומדים בניסיונות האלה? מתחיל שלמה המלך את פרק י"א במילים, מאזני מרמה תועבת השם, ואבן שלמה רצונו. קודם כל הוא אומר, תדע לך שמאזניים של מרמה, כלומר שבעסקים אתה יכול לעבוד על הלקוח. בזמנם היה קל מאוד לעבוד על לקוחות, לא היה מאזניים חשמליים כמו שיש היום, וכשאתה רוצה לשקול בכפות המאזניים, קילו קמח, אתה יכול בצד השני, אתה אומר לו זו משקולת של קילו, אתה יודע את האמת, זה 900 גרם, כתוב על זה קילו, אבל אתה גרדת אותו מלמטה, הוא נהיה, או שעם השנים הוא נשחק, הלקוח בטוח שהוא קיבל קילו, ואתה מרגיש, אני הרווחתי עליו 100 גרם שהוא שילם בלי לקבל, מהו אני ארוויח עוד, סוף החודש יש לי הכנסות גבוהות. המאזניים האלה נקראים בשם מאזני מרמה, שהוא עובד על אנשים. מאזני מרמה תועבת השם. הקדוש ברוך הוא מתעב את ההתנהלות הזאת כשאדם הוא לא ישר. לעומת זאת, ואבן שלמה רצונו. כשהאבן, המשקולת, היא שלמה, היא מדויקת, אז זה רצון השם, שאתה תתנהל בצורה ישרה, בצורה נכונה. נעבור על הפסוקים הבאים ואחר כך נקבל את התמונה הכללית.
פסוק ב', בא זדון ויבוא קלון, ואת צנועים חוכמה. כמו שראינו גם בפרק הקודם, כל פסוק הוא דבר והיפוכו. לפני כן אמר, מאזני מרמה זו התועבה, ואבן שלמה זו רצונו. כאן הוא אומר, בא זדון, כלומר איש זדון. מה זה איש זדון? זה אדם שפוגע באנשים, יורד עליהם, מבזה אותם. הוא אדם אלים, אין לו שום רגש כלפי הבריות. כשנכנס אדם כזה, בא זדון ויבוא קלון. ביחד איתו אתה יודע שנכנסה בושה גדולה. למה? כי הוא משפיל. התחושה שהוא עושה לאנשים, לציבור שנמצא שם, אין לו גבולות. הוא יורד, מבזה ומשפיל. לעומת זאת, ההיפוך של זה, ואת צנועים חוכמה. אדם שהוא צנוע, כלומר יש בו ענווה, הוא רגיש לזולת, כשהוא מגיע, אתה רואה שהחוכמה מגיעה ביחד איתו. מה הקשר בין אדם שהוא צנוע וענב לבין חוכמה? אדם שהוא גאוותן עושה המון טעויות. גם אם ה-IQ שלו גבוה, אבל האגו והתחושה שהוא מרגיש את עצמו כזה חשוב, לא לפי כבודו להתייעץ עם אף אחד. גם כשהעובדים שהמייעצים לו, חברים, אחים, הורים, תעשה כך, אל תעשה כך. הוא מרגיש שאני מבין יותר טוב מכולם. ובפרט שיש לו הוכחות, כאן עשיתי ופה הצלחתי, אבל זהו חכם הלומד מכל אדם. אדם שהוא צנוע, הוא הופך להיות גם יותר חכם. יחד עם הצנועים מגיעה חוכמה, מגיעה תבונה, כי האדם הזה יותר מלומד, יותר חכם, מתנהל בצורה יותר נכונה. איך זה מתחבר עם תחילת הפסוק? בא זדון ויבוא קלון. כשמגיע הזדון, אתה יודע שביחד איתו נכנס קלון לכולם. ואת צנועים, יחד עם הצנועים, כשנכנס אדם שהוא צנוע, אתה יודע שגם החוכמה נכנסה ביחד איתו. אתה יכול גם להתייעץ איתו, לשאול אותו, הוא שקול, הוא לא מכניס את הנגיעות האישיות שלו. תמיד הוא ידבר בצורה הגיונית ונכונה. והפסוק השלישי, תומת ישרים תנחם, וסלף בוגדים ישודם. תומת ישרים, כלומר התום, התוהר הזה. מה פירוש? תמים תהיה עם השם אלוקיך. בלשון התורה, המילה תמים שונה מההרגל היום להשתמש במילה תמים. היום כשאומרים האדם הזה תמים, מתכוונים לגנאי, שאפשר לעבוד עליו. כשהתורה אומרת תמים תהיה עם השם אלוקיך, אין הכוונה שתהיה טיפש. אלא שלם תהיה עם השם אלוקיך. תמים זה מלשון תם ונשלם. בלשון התורה, אדם שהוא עם תום, יעקב אבינו איש תם, יושב אוהלים. לא שהיה איש תם שאפשר לעבוד עליו. רואים כשהוא רצה לעבוד על לבן, הוא ידע בדיוק איך לעשות את זה, כדי להחזיר לעצמו את מה שמגיע לו. עם עשיו ידע לעשות לו תרגילים, כדי להחזיר לעצמו את מה שמגיע לו. הוא לא היה תמים, היה פיקח גדול יעקב. יעקב איש תם, כלומר איש שלם. הוא הולך ביושר, רק הוא לא נותן שירמסו אותו. אם מישהו מנסה לעבוד עליו, אז יעשה לו תרגיל הפוך כדי להשיג את מה שהוא צריך. זו האמת, אני צריך לקבל את מה שמגיע לי. למשל, אם ניקח כדוגמה, כשהוא התחפש לעשיו כדי לקבל את הברכות, היה יום ההכתרה שאביו מכתיר את יורש העצר, מי הממשיך? לאברהם היו שני בנים, יצחק וישמעאל. יצחק הוא היה בן הגבירה, בנה של שרה. ישמעאל היה בן השפחה של הגר. והקדוש ברוך הוא אומר לו, ביצחק יקרא לך זרע. הממשיך שלך זה יצחק, אז זה היה ברור. יצחק עצמו נולדו לו תאומים. עשיו היה הבכור, ואחר כך יעקב. עשיו נולד הראשון. היה צריך להיות הממשיך, יורש העצר, עשיו. היה צריך להיות אברהם, יצחק, עשיו. אבל כולם מכירים את הסיפור בתורה, ויבוא עשיו מן השדה והוא עייף, והוא אומר לאחיו, ליעקב, הלעיתני נא מן האדום הזה. הוא חזר מסיפור קשה שהיה לו שם בשדה, רצח בן אדם, דברים קשים שהוא עשה. את נמרוד הוא הרג באותו יום. חזר מותש, אומר לו, הלעיתני נא מן האדום הזה, מהתבשיל של העדשים שהכין יעקב, בדיוק אברהם אבינו נפטר. לאבלים נותנים תמיד לאכול דברים עגולים, או ביצים כשחוזרים מהלוויה, או ביצים או עדשים. כי אדם שנפטר לו מישהו, עולמו חרב עליו. אתה יכול עכשיו לדבר איתו דברי נחמה, הוא מרגיש אין לי חיים יותר, זהו, ההוא נפטר, נגמרו לי החיים, אין לי עתיד. אי אפשר לדבר איתו אפילו, מה יש להסביר לו? אז מה עושים? כשהוא חוזר מבית הקברות, השכנים, המכרים, הוא לא אוכל משלו.
כשחוזרים מלוויה, תמיד צריך שהשכנים המכרים ידאגו לו, להביא לו ביצים קשות או דברים עגולים. ומה המטרה בזה? כשהוא רואה ביצים קשות, הוא שואל את עצמו, מה פתאום השכנים דאגו לי? פתאום הוא נזכר, פעם שמעתי באיזה שיעור, באיזה ספר קראתי, שכתוב שמביאים לאבל מאכלים עגולים, כי קשה לדבר איתו, אז רומזים לו, תדע שגלגל הוא שחוזר בעולם. מה זה גלגל? מה שלמעלה מתגלגל, הוא פתאום נהיה למטה, מתחת הגלגל עצמו. אחר כך ממשיך להתגלגל, עולה למעלה. אז רומזים לו, נכון, עכשיו התחושה שלך קשה, אתה מרגיש שאתה במקום נמוך, אין עתיד, אבל תדע שהחיים ימשיכו. זה יתגלגל, אתה תחזור שוב, יש עתיד, יש לך את החיים שלך, רצון השם, שתהיה שמח, לא תתאבל יותר מדי. רק אי אפשר להגיד לו את המילים האלה, אז הוא מתוך זה. עשיו רואה עדשים, במקום להתאבל על הסבא שנפטר, להיות בלוויה, הלך לריב עם אנשים, רצח את נמרוד. יעקב מרגיש שהבן אדם הזה לא ראוי להיות יורש העצר, הוא ראוי להמשיך את אברהם ואת יצחק. תראה איך הוא מתנהג. ניצל יעקב את ההזדמנות, אמר לו, מכרה כיום את בכורתך לי. אתה רוצה את מה שבישלתי? אני אתן לך. אבל בוא נעשה חוזה שאתה מוכר לי את הבכורה, שאני הבכור במקומך. כתוב שהסכים, ויבז עשיו את הבכורה. מה אני צריך להיות הנציג של אלוקים בעולם? הוא ידע שמי שממשיך את אברהם ויצחק זה הנציג, ממנו צריך לצאת האומה שמייצגת את האלוקות, של הבנים אתם להשם אלוקיכם. שזה מחייב תרי"ג מצוות, לא כמו הגויים רק 7 מצוות. אתה אמור להתנהג בהנהגות של מלכות. מיד הסכים, ויאכל וישת, ויבז עשיו את הבכורה. כשהגיע יום ההכתרה, יצחק קורא לעשיו, הוא יודע שזה הבכור. הוא אומר לו, בוא תכין סעודה חגיגית, היום אני מכתיר אותך להיות הממשיך. על פי האמת, מה עשיו היה צריך לומר לו? אבא, אני כבר לא הבכור. מכרתי ליעקב. אבל הוא אמר, בטח אבא לא יודע. יעקב, גם אם הוא יגיד, אני אומר שהוא משקר, ואני אקבל את זה. לכן רבקה קראה מהר ליעקב, אמר לו, תשמע, אם הוא יכתיר אותו, הוא יקבל את כל הברכות. זה לא כמו שאבא רגיל מברך בן. פה זה בהשראה רוחנית של רוח הקודש, זה השראה. כל מה שהוא אמר שם אחר כך יתקיים. אמר לו מהר, תיקח גדי עזים, תתחפש לעשיו, הרי אביו כבר לא היה רואה, לעת זקנה. עשיו היה שעיר. יעקב שם אור של גדי עזים על ידיו ועל חלקת צוואריו. כשהוא מישש אותו, הוא ירגיש שזה עשיו. כי הוא חשד לפי הכל, אמר לה, כל יעקב, הידיים ידי עשיו, נוגע בידיים. זה מלמד איך עשיו היה נראה. תאר לך אדם, כמו שכתוב בתורה, כולו כאדרת שיער. כשהוא נולד כבר, כולו היה מלא שערות, גם הצוואר, כולו מלא שערות. כמו גדי עזים. זה היה מראה של עשיו. קראתי במחקרים של היום, שלפעמים נולדים גם היום כאלה, שבלידה כבר כולו שיער מכף רגל ועד ראש. זה לא נעים להורים לראות דבר כזה, אבל יש דברים כאלה גם היום. אז כשיעקב עשה את התרגיל והזדרז וקיבל הוא את הברכות, אחר כך בא עשיו וצעק, ויצעק בצעקה גדולה ומרה. למה הוא צעק? כי הוא ידע, הפסדתי היום. אבל זו האמת. אני מעלה את הנקודה הזו, כי לפעמים אנשים שואלים, איך יעקב רימה? הוא לא רימה, הוא החזיר לעצמו את מה שמגיע לו. אם עיקש, תתעקש, כתוב. אתה תלך ביושר. מישהו מנסה לעבוד עליך, עושה תרגיל לצד הזה, תעשה תרגיל חזרה, תחזור לאמת. אז זה הפירוש יעקב איש תם. גם כאן, כשכתוב בפסוק, תומת ישרים תנחם, אין הכוונה לתמימות של טיפשות, אלא הכוונה לשלמות. תמים תהיה עם השם אלוקיך, פירושו, שלם תהיה עם השם אלוקיך. תסמוך עליו, תדע שהמהלכים שהוא עושה הם לטובתך, אתה לא תמיד יודע למה זה קורה, כמו שדוד המלך העיד על עצמו. בזמן שהיו רודפים אחריו להורגו, שאול והצבא, אמר את המזמור המפורסם, מזמור לדוד, השם רועי לא יחסר, גם כי אלך בגיא צל מוות, לא יררה כי אתה עמדי. גיא צל מוות, גיא בין הרים, זה העמק, צל מוות, צל של מוות. הוא בורח מהרודפים אחריו, והוא מרגיש כאילו שמלאך המוות מרחף מעליו, והצל נופל עליו. התחושה שלו ככה הייתה, כי עוד מעט יהרגו אותו. ותוך כדי שהוא הולך, הוא שר לבורא עולם. יש לו מצב רוח לשיר עכשיו. מזמור לדוד, השם רועי לא יחסר.
אני סומך עליך, אתה הרועה שלי, אני כמו כבש, לא מבין מה אתה עושה לי, אבל גם הכבש לא יודע למה הרועה לוקח אותו לכאן או לשם. למה הוא לוקח אותו לחצץ ולא מכניס אותו ליער שיש עשב? כי הכבש לא מבין ששם יש זאבים שיטרפו אותך. לטובתך הוא לוקח אותך לחצץ. כך אדם בחיים, כשהוא מרגיש שהוא סובל, אלוקים לוקח אותו על חצץ, והוא אומר שם יותר טוב, למה הוא לוקח אותי פה ולא שם? צריך לזכור, השם רועי לא יחסר, בנות דשא ירביצני, כך אומר דוד. הוא ייקח אותי לרבוץ, הוא דומה לכבש עכשיו, זאת אומרת, ייקח אותי לרבוץ על נאות דשא, על מי מנוחות ינהלני. וכך הוא הולך ושר, ואומר, גם כי אלך בגיא צל מוות, לא יירא רע, אני לא מפחד שיקרה לי רע. מה לא יקרה רע? עוד כמה דקות רוצחים אותך, יהרגו אותך. ראה איזה מערה והסתתר שם, כמו שכתוב בפסוקים, אז בסוף הצליח להינצל. אבל על פי הטבע הוא עומד להיהרג. אני לא מפחד שיקרה לי רע, לא יירא רע, כי אתה עמדי, שבטך ומשענתך המה ינחמוני. שבט ומשענת, שניהם מקלות. אבל עם שבט מכים, ומשענת נשענים. אומר דוד, המקל שאתה מכניס לי איתו מכות, כמו עכשיו שאני נראה סובל, והמשענת שאתה נותן לי להישען עליו, המה ינחמוני. כי אני יודע שזה ממך, ואתה אוהב אותי, אז הכל טוב. הכל אתה תעשה לטובתי. זו גדולה של אדם שהוא שלם עם הקדוש ברוך הוא. ואומר כאן שלמה המלך, תומת ישרים תנחם. כשאדם הולך בתום, הולך בשלמות, הולך ביושר, אז התום של הישר, תומת ישרים, תנחם. היא תוביל אותו בדרך נכונה, אתה תגלה שהגעת ליעד. גם בעולם הזה יהיה לך טוב, גם אחרי 120 בא לעולם הבא, יהיה לך טוב. לעומת זאת, וסלף בוגדים ישודם. ישודם מלשון ישדוד אותם, מלשון שוד. סלף, מה זה סלף? דבר מסולף, זה דבר עקום. העיקום של הבוגדים, אשתו שואלת אותו איפה היית, הוא יודע שהוא עשה דברים לא טובים, אז הוא משקר, מרמה אותה, עובד עליה. זה נקרא בוגד. מוכר, בא אליך לקוח, הוא סומך עליך, שאתה אומר מחיר, אתה מתקן לו מוצר, הוא בטוח שאתה אומר לו מחיר אמיתי. כמה כאלה נתפסו שעל החלפת בורג טענו שצריך להחליף מנוע ולקחו סכומי עתק. אתה מגיע למוסך, אם המוסכניק לא ישר ואתה לא מבין ברכבים, הוא יכול דבר של שקלים להוציא ממך המון. ויש כאלה ישרים שאומר לך את האמת. סלף בוגדים, כשאדם בוגד באמון, שהאדם סומך עליו והוא בוגד באמון שלו, זה יכול להיות מוכר ולקוח שבא לקנות ממנו, יכול להיות אדם שמספק סוג של תיקונים של כל צרכים שיש לאנשים, זה יכול להיות בזוגיות, ויכול להיות גם כלפי בורא עולם. הקדוש ברוך הוא ברא את האדם, אומר לו, אני סומך עליך. נתתי לך כלים, נתתי לך יכולות, נתתי לך מצוות. לפני גיל 13 ילד פטור ממצוות. כי הקדוש ברוך הוא אומר, אני עדיין לא סומך עליו שהוא יכול להתחייב לשמור שבת, להניח תפילין, כמו שנשק לא נותנים לפני גיל מסוים, כי אי אפשר לסמוך עליו. כשמגיע לגיל מסוים, אומר הקדוש ברוך הוא, עכשיו אני סומך עליך. כמו שאומרים במודה אני. שהחזרת בי נשמתי, מה אומרים בסוף? רבה אמונתך. מה זה רבה אמונתך? היה צריך לומר, רבה האמונה שלי בך. אבל אמונתך זה נרמז, לא רק שאני מאמין בך, אלא אתה מאמין בי. גדולה האמונה, האמון שאתה נותן בי. ולכן אני מבטיח שאני אעשה היום הכל כדי לא לאכזב. כשנותנים אמון בבן אדם, סומכים עליו, הוא מרגיש אחריות. כך אומר הקדוש ברוך הוא לאדם, אני סומך עליך. וכשהוא הולך בדרך אחרת, על זה אומר וסלף, סוג של בגידה באלוקים, אדם מעקם את הדרך, מעוות, ישודם. כל הפסוקים האלה הם משל ונמשל, שהמשל אמיתי, זה ספר משלי, והנמשל אמיתי. במשל הוא מדבר על בן אדם לחברו, שזה אמיתי לגמרי. אדם שהוא מסלף, משקר, רוצה להרוויח יותר כסף. אז הנה, הרווחת עכשיו 1,000, פה הרווחת עוד 2,000, פה 3,000, סיימת את החודש במקום הכנסה נניח של 15, הרווחת 19. אבל ברגע שמתפרסם שהאדם הזה נוכל, בסוף מתגלה שהוא נוכל. מה יוצא מזה? שגם את ה-15 הוא הפסיד. אז העיקום, העיוות שהוא עשה, הסלף של הבוגדים, זה עצמו שודד אותו. זה עצמו שודד אותו. למה?
רצית להרוויח, הפסדת גם את מה שהיה מגיע לך מצד האמת, עכשיו לך תחפש לבנות אמון אצל אנשים בחזרה. גם בזוגיות, כמה פעמים דיברו איתי אנשים שהיה להם פתאום ניסיון שלא עמדו בו, ואחר כך אוכלים את הלב כל החיים. מתי? כשזה מתגלה. למה לפני שזה יתגלה עשית כל כך הרבה שטויות, וניסית לרמות ולשקר ולעבוד, אלה גם חיים של סבל. אדם שחי שלא ביושר, הוא תמיד מרגיש שהוא בתחפושת. הוא תמיד צריך להיות מחופש, והוא לא שם לב כמה הוא סובל. בשביל קצת רווח כספי, או רווח של תאוות, מעט דברים שהוא רוצה להרוויח, זה כמו אדם שבשביל 500 שקל מוכן להפסיד $1 מיליארד. 500 שקל האלה לא יעשה לך את מה שבאמת אתה תפסיד בסופו של דבר. לכן אומר שלמה, תהיה חכם, שליט בעצמך, תומת ישרים תנחם. תלך עם הקדוש ברוך הוא בתמימות, ביושר, כך גם בעסקים, כך בזוגיות, בכל עניין תהיה אדם ישר, ותראה שהתומה הזאת, התום הזה, הוא ינחה אותך בדרך נכונה, שאתה תהיה מאושר על הצד הטוב ביותר. נתקדם צעד נוסף. לפעמים האדם אומר, נכון, מאזני מרמה תועבת השם. אני יודע שזה גרוע להיות רמאי בעסקים. ואני יודע שהקדוש ברוך הוא אוהב אבן שלמה. אגב, כדאי כאן, לפני שנמשיך, דבר מעניין שהגאון מווילנה כותב על הפסוק הזה, ואבן שלמה רצונו, יש באור הגר"א על ספר משלי. הוא אומר, הרי כתוב בתחילה, מאזני מרמה תועבת השם. הקדוש ברוך הוא מתעב כשאתה רמאי בעסקים, חס ושלום. מה פירוש ואבן שלמה רצונו? הוא מביא את דברי הגמרא, שאדם שישב ולא עשה עבירה, מקבל שכר כאילו עשה מצווה. והוא אומר, תראה מה כתוב כאן. כתוב שאדם שמחזיק אבן שלמה, במשקל אתה מכניס אבן שלמה, אתה ישר בעסקים, קילו זה קילו, מחרת קילו, באמת יש פה קילו. היום הכל בא באריזות, אז אפשר לבדוק. אז היו לוקחים משקים, ממלאים קדים או שקיות, וככה היו מוכרים עד הדור שלפנינו. אדם שמתנהל ביושר, אתה מוכר בחנות, בא אדם כמה זה עולה, אתה אומר לו מחיר אמיתי, תיקנת לו מוצר מסוים, אתה לוקח אמת. אתה מרגיש עכשיו שקיימת מצווה? אני לא עשיתי עבירה, אם הייתי גונב הייתי עושה עבירה. אבל אם הלכתי ביושר, לא עשיתי לא מצווה ולא עבירה, כי זו האמת, כך צריך לעשות. אומרת הגמרא, תדע לך, והגאון מווילנה מביא את זה על הפסוק הזה, שאדם שיכל לעשות עבירה, והוא לא עשה עבירה, אלא התנהג בצורה נכונה, מקבל שכר שהוא קיים מצווה באותה שעה. יש לזה משמעות להמון המון דברים. פעם חשבנו על כך, הרי כולנו, אני מניח כל מי שנמצא כאן, כולנו מקפידים לאכול רק דברים כשרים. פעם חשבנו על כך שאתה אוכל 3 ארוחות ביום, אתה בא לעולם הבא, פתאום אתה רואה שעל כל ארוחה יש לך גן עדן. אתה אומר, מה קשור גן עדן לאוכל? בסך הכל אכלתי, כי אני צריך דלק, צריך לתפקד. יכלת לאכול דברים לא כשרים, בחרת לאכול כשר, מגיע לך שכר. אתה אפילו לא חושב על זה, אתה אומר כשר, בטח אוכלים כשר. אם אכלתי בשרי, ובא אחרי שעתיים חבר, אומר לי, קח שוקולד שאתה אוהב, ואני רואה שזה שוקולד חלבי, ואני אומר לו תודה, אבל אני אוכל את זה עוד 4 שעות, כי עוד לא עברו 6 שעות מהבשרי. פה אתה עוד יכול לומר, עמדתי בניסיון, מגיע לי שכר. אבל אם אכלתי ארוחה רגילה, מגיע לי שכר. ואבן שלמה רצונו. קיימת את רצונו של הקדוש ברוך הוא, קיימת מצווה, מגיע לך שכר. התנהלת ביושר בעסקים, זה דבר נפלא, אדם שיש לו סופר. כל מוצר שהוא מוכר, והוא ישר במחירה הזאת, בשמיים יש לו במונה של המצוות, נוסף לו עוד מצווה. זה מה שכתוב שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך ירבה להם תורה ומצוות. יש הרבה משניות ב6 סדרי משנה, ובחרו דווקא במשנה הזו, לומר אותה תמיד בסוף כל לימוד. לפני שאומרים קדיש, אומרים את המשנה הזו, רבי חנניה בן הקשיא, כולם מכירים. למה את המשנה הזו? כדי שנשים לב כמה הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו. שאדם לא ירגיש כבדות במצוות. כמו ששאל אותי פעם נער אחד שהיה בתחילת דרכו בתשובה, הוא אומר, תגיד, הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו או שונא אותנו? ודאי אוהב. הוא אומר, אם הוא אוהב אותנו, למה לנו נתן 613 מצוות ולגויים נתן רק 7? היה עושה הפוך.
היה נותן לנו 7, הוא התבטא קצת בחריפות, המשיך, ואותם היה חונק עם התרי"ג. טוב, זה היה בתחילת דרכו. אחרי זה הוא למד בישיבת אור החיים של הרב אלבז, היום הוא כבר נשוי עם ילדים, אבל אז היה עם איזה קוקו ארוך כזה מאחורה. כל הרצאה היה בה עם שאלות, אבל שאלות טובות. אז אמרתי לו, שאלה פשוטה, תאר לך, 2 בעלי משפחות, מובטלים חצי שנה, אין אוכל לילדים, הולכים ללשכת התעסוקה. האחד נכנס ומקבל עבודה 2 שעתיים כל יום, 50 שקל לשעה. לך תעבוד שם, יש לך 2 שעתיים, 50 לשעה, זה מה שאפשר, אין משהו אחר, לפי הכישורים, היכולות שלך, זה מה שיש. השני נכנס, מקבל עבודה של 8 שעות בכל יום, 50 שקל לשעה. כשהם נפגשים בחוץ, מי מאושר ושמח? זה שקיבל 2 שעתיים או 8 שעות? ההוא של 8. אבל למה לא נגיד של 2 שעתיים תשמח יותר? יש לך פחות עבודה. מה הוא יגיד? אני מחפש פחות עבודה? אני רוצה פרנסה. אני רוצה הכנסה חודשית, שאני אוכל להתקיים. זה הפירוש שרצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, שיהיה לנו יותר שכר. לפיכך, הרבה להם תורה ומצוות. בגלל שהוא אוהב אותך נתן לך. גוי, כמה מצוות כבר יש לו? אחרי 120 בא לעולם הבא. כמה הוא פגש את 7 מצוות שהוא חייב בהם? יש איסור עבודה זרה, מצווה אחת. גילוי עריות, אמו, אחותו, ביתו, אשת איש, אסורה גם לגוי. שפיכות דמים, אסור לו לרצוח. עבר מן החי, שזה התעללות בבעלי חיים. ברכת השם, אסור לו לדבר דיבורי כללה כלפי אלוקים, גם כשקורא לו אסון. אומרים את זה ברכת השם בלשון סגינאור, בלשון הפוכה. גזל, אסור לו לגנוב. ודינים, צריכים להעמיד מערכת משפטית של דיני ממונות. זה 7 מצוות שגויים חייבים. אין להם שבת, יכולים לאכול מה שהם רוצים. מחרקים ועד עטלפים ועריות, דובים, נמרים, יכולים לאכול הכל. לנו אסור לאכול, בעלי חיים טורפים, בעלי חיים מאוסים, רק צמחוניים, ולא כל צמחוני, רק אם הוא מעלה גרש, המזון עולה, עובר עיכול, חוזר שוב, עד שמתעכל. הנהגה אחרת, גם הרבה יותר בריאות יש בתורה שלנו, שקדוש ברוך הוא נתן. גוי, אין לו ברית מילה. יהודי צריך להיראות כמו האדם הראשון לפני שאכל מעץ הדעת. לפני שהאדם הראשון פגם באכילה מעץ הדעת, לא היה לו עורלה. העורלה התפתחה רק אחרי שאכל מעץ הדעת. והתיקון הזה של הברית מילה, זה מחזיר את האדם לצורה המקורית של האדם הראשון לפני החטא. זאת אומרת, זה שלמות של אדם. שלמות של אדם זה כשהוא נימול. שבת, גוי אין לו שבת. יהודי, איך תזכור שאתה בן מלך? אתה עובד 7 ימים בשבוע, אתה נוסע כל יום, טלפונים, לחץ, כך לא מתנהג בן מלך. יום בשבוע, סגור טלפון, תלבש בגדים יפים, כאילו אתה יוצא לאירוע, לך לבית כנסת, תשיר עם כולם, לך דודי, תחזור הביתה, קידוש, סעודה, נרות דולקים, מפה לבנה, ולא הילד הזה רץ לשם, ואלה הם חברים מחכים לו לקחת אותו למסיבה, והוא קידוש וטלוויזיה דולקת. איזו אווירה של שבת זו? אווירה של שבת כשיש נעימות, אתה מרגיש מלכות. אדם שומר שבת כהלכה, בפרט אם הוא גר באזור שכולם שומרי שבת, הכביש סגור בשבת. אני גדלתי בתוך זה, אז לא ככה הערכתי את זה. אבל כשהגיעו אורחים ממקומות אחרים, אני רואה את ההתפעלות שלהם, יוצאים, הכביש הזה היה סואן כל היום. פתאום ילדים משחקים ברחוב, וילדות קופצות בחבל, וכולם עם בגדי שבת, ואווירה של מלכות. אתה מרגיש שהשכונה כולה עברה לאווירה של מלכות. אז הקדוש ברוך הוא אומר לעם ישראל, אתם תהיו ברמה יותר גבוהה. וכאן רואים, אומר הגר"א, כמה הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות טוב לישראל. שאפילו אתה לא הלכת עכשיו לעשות מצווה, נמנעת מלעשות עבירה כשיכלת לעשות, אתה מקבל על זה שכר. זה המאזני מרמת אוהבת השם, ואבן שלמה רצונו. מה עושה אדם שאומר, נכון, אני משוכנע, אני באמת רוצה ללכת בדרך ישרה, אבל יש לי יצר, מה לעשות? כל אדם יש לו את היצרים שלו, היצר שלי זה בעסקים. כשאני רואה שאני יכול להרוויח עוד, אני לא יכול לעמוד בניסיון. אני יודע שאני עובד על אנשים, מרמה אותם, אבל זה הקושי שלי, זה היצר. יש גמרא במסכת יומא בדף למ"ח, גמרא מפורסמת, אבל נקרא את לשונה, נסביר אותה עם פירוש רש"י. המשנה אומרת כך, לא משנה, זה גמרא, ורש"י מסביר. בשמך יקראוך, ומשלך ייתנו לך. אין אדם נוגע במוכן לחברו,
ואין מלכות נוגעת בחברתה אפילו כמלוא נימה. מה פירוש בשמך יקראוך? אומרת הגמרא, לכל אדם יש משבצת ששם הוא אמור לשבת. יש אדם שיש לו משבצת של עושר, יש אדם משבצת של כבוד, מה שנכון לאותו יום, לאותו חודש, לאותה שנה, ל10 השנים הקרובות. מה שבשמיים קבעו לכל אדם. ותדע לך שכשמגיע הזמן שאתה צריך לשבת במשבצת הזו, להרוויח יותר כסף, להתעשר, לא משנה מה. כשיגיע הזמן, בשמך יקראוך. מי שהיה בשדה תעופה שומע ברמקול, פתאום קוראים למישהו שהמטוס עומד לצאת ומחכים רק לו. אז המטוס לא יזוז עד שהוא יגיע, זו ההחלטה שם. ההחלטה בשמיים שבשמך יקראוך, ואם זה שלך, אתה תקבל את זה. אתה לא צריך לחפש את זה שלא ביושר. יש לבורא עולם הרבה דרכים, איך להעשיר אותך. זה כמו שסיפר מישהו שהיה בארצות הברית, וחיפש מניין לתפילת ערבית, וראה בדיוק שנכנסים לבית העלמין, היה איזה לוויה, ואמרו שאחרי זה יהיה ערבית, לוויה מצומצמת של בודדים שהגיעו, אדם גלמוד, שנפטר בלי משפחה, בלי ילדים. אז אמר, טוב, גם מצווה ללוות את המת, וגם אמרו שאחרי שיסיימו, יצאו, יעשו תפילת ערבית. אז הוא נכנס לבית העלמין, והשומר של בית העלמין שם בארצות הברית, כל מי שנכנס ביקש שם טלפון, לא, חשב שזה החוק פה, נתן שם טלפון. אחרי כמה ימים התקשר אליו עורך דין, אתה מוזמן לבוא אליי. מה עשיתי, מה פשעתי? אמר לו, לא, זה רק בשורה טובה. הוא הגיע, התברר שההוא שנפטר היה מיליונר, והוא לא ידע מי מהחברים חבר אמיתי. כתב בצוואה, כל מי שמשתתף בלוויה, תחלקו את כל הנכסים בין כולם. אז הוא שם שומר שם, כל מי שהגיע, רשם שם טלפון, קיבל, קבוצה קטנה היו, כל המיליונים של ההוא התחלקו בין כולם. סך הכל חיפש מניין לתפילת ערבית. אבל אם קבעו לאדם הזה שהוא יתעשר, אז בשמך יקראוך. כשיגיע הזמן, אתה לא צריך לעבוד על אנשים בעסקים. תהיה רגוע, מזונותיו של אדם קצובים לו. זה מה שממשיך, ומשלך ייתנו לך. השק של הכסף שלך הוא כבר קיים. בראש השנה קבעו כמה תקבל. מהשק הזה ייתנו לך. אתה רוצה לקחת ביושר, תקבל ביושר. אתה רוצה לקחת שלא ביושר, אתה תיקח שלא ביושר, אבל זה אותו סכום. רק השלא ביושר יגרום לך אחר כך נזק, כמו שראינו כאן, סלף בוגדים ישודם. אין אדם נוגע במוכן לחברו, לפעמים יש תחרות בעסק, כמה פקידים רוצים תפקיד ניהולי. יש עכשיו, התפנה תפקיד של אחד ממנהלי המחלקות, כל אחד רוצה. ויש אנשים לחוצים, ויש יותר מזה, דורכים על אחרים, מרחלים עליהם, מוציאים דיבה בשקרים, למה? כדי לרמוס את ההוא שאני אתקדם. אומרת הגמרא, תדע, אל תעשה טעויות. אין אדם נוגע במוכן לחברו. אם המשרה הזו היא שלך, אם הכסף הזה הוא שלך, יהפכו את העולם, זה יגיע אליך. אתה לא צריך לחפש דרכים, וגם לא לפחד. תישן טוב בלילה, תעשה את ההשתדלות, כמו כל דבר, אדם צריך לעשות השתדלות. להוכיח שאתה טוב, להראות, אבל אל תרמוס אחרים. אתה לא צריך להתקדם על ידי שאתה דורך על אחרים. כי משלך ייתנו לך, ואין אדם נוגע במוכן לחברו. מסיים את הגמרא, ואין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא נימה. מה זה נימה? שערה אחת. אומר רש"י, כשמגיע הזמן של מלכות לעלות לגדולה, אז היא תעלה ואפילו יום אחד היא לא תתעכב. רש"י מביא כדוגמה, כתוב שבלשצר, בספר דניאל, בלשצר הוציא את כלי בית המקדש ועשה משתה גדול והשתמש בכלי המקדש, כי הוא טעה בחישוב. ירמיהו הנביא התנבא שעוד 70 שנה עם ישראל יחזור מהגלות. בלשצר תמיד היה בפחדים, יגיעו 70 שנה, עם ישראל יחזור מהגלות. יש להם נבואה, והם האמינו בירמיה, כי ירמיה גם התנבא על החורבן. ירמיה זה היה היהודי היחיד שנבוזרדן, שר הטבחים של נבוכדנצר, אמר לכל החיילים, אתם לא נוגעים באדם הקדוש הזה. איפה שהוא רוצה, הם טבחו, שחטו יהודים באכזריות. ירמיהו הנביא היה שמור, יכול ללכת לכל מקום, כל החיילים ידעו, באדם הזה לא נוגעים, זה אדם קדוש. כי הוא זה שהתנבא לפני, ואמר לעם ישראל, כשבית המקדש היה בתפארתו, זה היה בית המקדש של שלמה המלך, מצופה זהב מבפנים, היה פאר והדר. ירושלים הייתה אדירה. וירמיהו היה אומר להם, תחזרו בתשובה, אחרת
אני כבר רואה בנבואה את נבוכדנצר מלך בבל, עלה ארי מסובכו, הוא אומר להם. האריה כבר יצא מהכלוב. הם אומרים, תפסיק, כל כך לא סבלו לשמוע את דברי התוכחה שלו, עד שזרקו אותו לבור מלא בוץ כדי שיתבע שם, שבא מישהו והוציא אותו. אומרים, מה אתה מוריד את כל המורל של כולם? מי שיקרא בנביאים, בפסוקים. שרי המלך אמרו למלך, תהרוג אותו. הוא מלחיץ את כולם בנבואות הזעם שלו. וירמיהו מתחנן, תחזרו בתשובה, תתקנו את מעשיכם, בית המקדש יחרב, גלות. אמרו, מי יכול עלינו? אנחנו עם הכי חזק, מי יכול עלינו? וכשזה קרה, ההוראה של נבוזרדן, שר הטבחים, היה הממונה על ההוצאות להורג, לכל החיילים, אתם לא נוגעים בו, הוא ניבא שאנחנו ננצח כאן. וכך קרה, כי היה מאוחר, וירמיהו בכה איתם והצטער, למה לא שמעתם לי כשדיברתי על כך? בלשצר מנה 70 שנה, מאז שעם ישראל יצאו לגלות, ראה שהגיע התאריך ולא נגאלו, אמר כנראה הנבואה התבטאה, הוציא את כלי המקדש, היה לו פחד להשתמש בכלי המקדש. עשה משתה והשתמשו בזה, כלי זהב, כלי כסף, מה שהיו מקריבים עם זה בעבודת הקורבנות במקדש, בזיכים היה של זהב, של כסף, את כל אלה הוציא. והייתה לו טעות, הוא לא ידע מאיפה להתחיל את החישוב הנכון. הוא חשב שהחישוב מתחיל של 70 שנה, מאז שהתחילה הגלות. הרי כשיצאו הגולים לקח זמן עד שיצאו כולם. והחישוב היה צריך להיות מהסוף, מאז שנרצח גדליה בן אחיקם, מאז היה צריך למנות 70 שנה. ובאמת אחרי 70 שנה מאז הם נגאלו. אבל את זה הוא לא ידע, הוציא את כלי המקדש. באמצע המשתה, כתוב שם בפסוק, שיצאה יד וכתבה על הקיר, מנה מנה תקל ופרסין. זה כתוב באותיות עבריות והמילים בארמית. הוא לא יודע לקרוא עברית. אבל הוא רואה יד, כותבת למעלה, מול הנברשת, כתוב שם בפסוקים. תקרא מאוד גבוהה, הוא המלך ראה יד. כל המסובים ראו רק אצבעות. חז"ל אומרים שתמיד למלך, קדוש ברוך הוא נותן יותר. הוא לא ראה את כל המלאך שכותב, ראה רק את היד. הציבור שהיה ראה רק אצבעות, אבל כולם נבהלו. והבטיח פרסים שמי שיגלה לו והביא את החכמים שלו והחרטומים, האשפים, המחשפים, אף אחד לא ידע לפענח את הכתב. היד נעלמה, הכתב נשאר. והוא היה בלחץ גדול, כתוב שקשרי מותניו נפתחו, כך הפסוק אומר, מסבירים המפרשים שהוא מה שנקרא הרטיב בבגדים, מהבהלה שנפלה עליו, שהוא הבין שיש פה איזה משהו. עד שהמלכה, לא אשתו, המלכה האם, אשתו של נבוכדנצר, שהייתה כבר זקנה מאוד, שמעה שהוא נמצא בלחץ, היא באה לבית המשתה, ואמרה לו, מה אתה כל כך לחוץ? תקרא לדניאל, אתה עלית למלוכה, שכחת את דניאל החכם, שנבוכדנצר מתייעץ איתו על כל דבר. החכם היהודי הזה, אתה עכשיו, כל החברים הצעירים שלך, אתה מתייעץ איתם. יש פה אדם מלומד, מבוגר, תקרא לו. כשבא דניאל, אז הוא הבטיח לו מה שהוא הבטיח לכולם. אמר לו, אם אתה פותר לי מה כתוב כאן, אני עושה אותך שליט על שליש מכל האימפריה הבבלית, להיות שליט על שליש, זה מה שהוא הבטיח לכולם, שיגלה לו מה כתוב. והלביש אותך בגדי ארגמן ולבוש זהב ותכשיטים, הבטיח לו כמו שהבטיח לכולם. וכתוב שאמר לו דניאל, אדוני המלך, את המתנות תשאיר בשבילך. ואני אגיד לך מה כתוב כאן. כתוב כאן באותיות עבריות, מנה מנה תקל ופרסין. פירוש הדברים, מנה מנה, הקדוש ברוך הוא מנה את שנות מלכותך, תקל, שקל במאזניים, כמה זכויות, כמה חובות יש לך, ופרסין, הוא פרס את מלכותך, והוא יעביר אותה למלכות פרס. במילה פרסין, שתי משמעויות. חתך את המלכות, וזה יעבור גם למלכות פרס. למה? כי השתמשת בכלי בית המקדש. חיללת את הקדושה, והקדוש ברוך הוא שלח מלאך שיכתוב את הדברים. כתוב שם בפסוקים שהוא ילביש אותו בגדי מלכות, מה שהבטיח לו. מה הפסוק שאחרי? את זה רש"י מביא כאן. בבליליה קטיל בלשצר מלכה כסדאה. באותו הלילה נרצח בלשצר. והפרסים זרמו, היה בגידה מבפנים, זרמו לתוך בבל, האימפריה הבבלית קרסה, פרס נהייתה מעצמה. אחר כך אחשוורוש היה מלך בפרס, כמו שמכירים מההיסטוריה, מהמגילה. מה רואים כאן? אין מלכות נוגעת בחברתה, אפילו כמלוא נימה. הגיע הזמן של מלכות פרס לעלות, בבליליה, באותו הלילה נהרג בלשצר. עכשיו נבין גם למה דניאל אומר לו, את המתנות שלך תשאיר בשבילך. כי מה אומר לו? תקבל שליש מהמלכות.
אבל הוא מבין, הקדוש ברוך הוא לא מחכה. אם אמר פרסין, זה אומר שאתה סיימת. אני לכמה שעות אני אהיה מלך על שליש מבבל, אז אמר לו, תשאיר את זה בשבילך, וכך היה. כשאדם רואה את הדברים, עד כמה אין אדם נוגע במוכן לחברו, יכול להיות רגוע. אני עושה את ההשתדלות שלי בעסקים, הולך ביושר, כל יצר, כל פיתוי שיש לו, הוא יודע לשלוט בעצמו, מרוויח גם עולם הזה, החיים שלו יותר רגועים, הוא לא כל הזמן בתחפושת וצריך לפחד שאולי יגלו אותו ואולי יעלו עליו. אין יותר תענוג מאשר אדם שחי בישרות, שתוכו כברו. בלשון חז"ל, בר זה חיצוני, כמו חיות בר, פרחי בר. תוכו כברו, הפנימיות שלו כמו החיצוניות שלו. לא צריך לחיות בתחפושות ובמשחקים. אין תענוג יותר גדול מזה. עד כאן זה פשט הפסוק ברובד של המשל. בנמשל, כשכתוב כאן מוזני מרמה תועבת השם, הנמשל עובר מהבן אדם לחברו, בן אדם למקום. שניהם אמת. בבן אדם לחברו זה מה שראינו עכשיו. תהיה ישר עם אשתך, בעסקים, בכל מקום. בפנימיות יותר, בנמשל, אומר הקדוש ברוך הוא, תדע שאני מתעב אדם שמקבל החלטות בחיים על פי מוזני מרמה. כלומר, כשאתה צריך לקבל החלטה, אתה עובד על עצמך. אתה יודע שזה לא נכון, אבל בגלל שיש איזה יצר שיוצר איזה סוג של שוחד, אז האדם הולך לצד הזה. למשל, בחורה, רוצים להתחתן. לפעמים שיקול הדעת הוא לא מוצדק, הוא לא נכון בהחלטות שמקבלים. אדם רוצה לעבור דירה. אז הוא אומר, שם יש דירה שהיא מאוד זולה ואני רוצה לקנות שם. אבל הוא החליט על פי מוזני מרמה. היום אתה חי במקום ש3 דקות מהבית יש בית כנסת, אתה מתפלל בשבת, יש שיעורי תורה. אתה הולך לשם, זו שכונה שבנו את כל השכונה, יש לצערנו שכונות כאלה של קילומטרים, בלי בתי כנסת ובלי מקוואות ובלי כלום. אתה יודע שאתה תרד שם ברוחניות. למה החלטת לקנות שם? כי זה יותר זול, מוזני מרמה. השיקול הדעת כאן, במקום לקבל הכרעה שהיא נכונה, קיבלת החלטה שהיא לא נכונה. לעומת זאת, אבן שלמה רצונו. הקדוש ברוך הוא רוצה שתמיד תהיה עם נקודת האמת, תמיד שיקול דעת, מה נכון, מה לא נכון. בכל תחום בחיים, יש בית ספר קרוב לבית, אבל אתה יודע שבית הספר הזה לא מחנך ליראת שמיים כמו שצריך. יש בית ספר, הסעה, צריך להסיע את הילד כל בוקר, חצי שעה, אבל שם יחנכו אותו כמו שצריך, יגדלו אותו. לא, אין לי כוח להסעות. אז המאזניים שלך הם לא מאזני צדק. נכון שיש פה הסעה של טרחה, אבל מה כנגד זה? כל העתיד של הילד. תשקול דבר כנגד דבר, תקבל הכרעות נכונות. אדם, לפעמים בחורים, אני שומע את זה עם בחורים או בחורות שיש להם ספק, לעלות לישיבה, לעלות למדרשה, התלבטות, ומה השיקול בסוף שלא עולים? בגלל שזה שיקול לא הגיוני. בחור אחד אמר לי, מאוד רוצה לבוא לישיבה, אבל למה הוא לא בא לישיבה? מה אני אעשה עם הכלב שלי? אז חודשים לא בא לישיבה בגלל הכלב, עד שבסוף מצא איזה סידור. לא שאני אומר שצריך לזרוק את הכלב לרחוב, אבל לא בשביל זה אתה צריך להפסיד חודשים שאתה לא נמצא בישיבה, תמצא פתרונות. כך כל דבר, כשאדם הולך במאזני צדק, מרוויח. נסיים בעוד נקודה אחת, שגם יכולה לתת הרבה כוח, הרבה חיזוק, כשיש לאדם התחבטות, האם להיות ישר בעסקים. כי לפעמים לא מדובר בעוד 20 שקל או 10,000 שקלים, לפעמים מדבר בסכומי העתק, שאדם מרגיש פה, אם אני לא אהיה ישר, אני יכול להרוויח הרבה כסף. חז"ל לימדו אותנו שכשיש ניסיון קשה, בכל תחום בחיים, תכניס גם את היראה, לא רק את האהבה. האהבה זה מה אני מרוויח. תכניס גם את היראה. ובנושא הזה של גזל בדיני ממונות, הזוהר הקדוש אומר שהאדם חוזר בגלגול כדי להשיב כסף שהוא לקח בגזלה שלא כדין. ולחזור בגלגול זה צער גדול, זה איסורים נוראיים. אם אדם עלה 100 קומות ברגל, המעלית התקלקלה, והחדר שלו 100 קומות. עלה 100 קומות, מתנשף, אבל מה לעשות, צריך לישון הלילה. לקח לו 3 שעות עד שהוא הגיע למעלה. כשהגיע לדלת, נזכר שהמפתח של החדר ברכב. איך הוא מרגיש? צריך לחזור הכל. זה כלום לעומת אדם, צריך לחזור בגלגול.
זה צער גדול, איסורים גדולים. ואדם שגזל והגזלה נשארה בידו, צריך לחזור בגלגול כדי להשיב את הגזלה. יש סיפור ידוע שהיה עם הארי הקדוש, תלמיד של הארי הקדוש. הוא פעם שאל אותו, בספר הזוהר הקדוש, על פרשת משפטים. כל פרשת משפטים עוסק בדיני ממונות, בין אדם לחברו. ושם כתוב, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה אחרי שמשה רבנו ירד מהר סיני, מיד אחרי, פרשת יתרו זה מעמד הר סיני. פרשה שאחרי פרשת יתרו, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם. משה היה 40 יום, קיבל הדרכה, הוראות, מה לומר לעם ישראל, והכל דיני ממונות. אומר הזוהר, נקרא את לשון הזוהר, על הפסוק הזה, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, אילן אינון סידורין דגלגולה, אלה הסדרים של תורת הגלגולים, גלגולי נשמות, דינין דנשמתין, הדין של אותם נשמות, דהתדנו כל אחד ואחד לקבל עונשה, כל אחד ואחד לקבל עונשו. התלמיד של הארי הקדוש בא אליו, אמר לו, אני לא מבין, מה זה קשור, הפרשה הזו שעוסקת בדיני ממונות, ואלה המשפטים, אומר הזוהר, זה התורה של הגלגולים, מה הקשר לכל העניין הזה? אמר לו, הארי ז"ל, אתה רוצה תשובה מוחשית? הארי הרי לו ראייה רוחנית מדהימה, מה שמעידים עליו תלמידיו, זה פלא פלאות. מהרך הוא מספר שהוא הלך איתו ליד בית העלמין של צפת. הוא לא גדל בצפת, הוא הגיע לצפת כשכבר היה מבוגר. וזמן קצר אחרי שהגיע לצפת, כבר התאספו תלמידים, ראו אדם גדול בתורת הסוד. וכשעברו ליד בית העלמין של צפת, הוא שואל אותו, תגיד לי, מי זה פלוני? אמר לו איזה שם, אמר לו. אז אמר לו, הוא עומד על המצבה שלו שם, הוא לא רואה מה כתוב על המצבה, אבל הוא אומר, אני רואה את הרוח שלו על המצבה, מבקש שנעשה לו תיקון, כי הוא היה איטליז שהכיל אנשים בשר טרף, אז מבקש. ומי זה היה? הוא רואה את הרוחות של הנפטרים שם, איפה יש היום דברים כאלה, אנשים עם ראייה מדהימה כזו. אז אותו תלמיד רצה להבין את הזוהר, למה כתוב גלגולי נשמות על אלה המשפטים שזה דיני ממונות. אמר לו, אתה רוצה תשובה מוחשית? יש פה איזה נווה מדבר מחוץ לעיר, תקום 4 בבוקר, תישאר שם עד 12 בצהריים, אתה לא זז משם. ותדע שאתה לא אמור להיות שם. מה שאתה רואה, אתה לא מדבר מילה. כי אתה לא אמור להיות שם, אתה רק הולך בשביל ללמוד. הלך, היה שם, שמע דהירות של פרש, הוא מסתתר בין העצים, ויש שם קצת עצים ומעיין של מים. דהירות של פרש מתקרב, מעובע כולו כל הלילה דהר, ראה שם את המים, ירד, רחץ פנים, ככה התארגן קצת, שכב לנוח. אחרי זה חצי שעה התעורר, מבוהל שהוא צריך להספיק את הדרך, עלה על הסוס דהר. הוא רואה אותו מתרחק, אבל צרור גדול של כסף נשאר שם. אחרי כמה דקות מגיע אדם אחר, נראה אדם רגיל, גם הוא יודע שפה נווה מדבר, שתה מים, רחץ את הפנים, פתאום רואה, התעשרתי היום. לקח את הצרור של הכסף, המשיך, מודה לבורא עולם, נהייתי עשיר. לאחר שעה הגיע הלך עני, לבוש קרעים, עני מרוד. וגם הוא, יש לו פה איפה לשטוף את הפנים. העני הזה, שכב לישון, נרדם. דהירות נשמעות, מי חזר? הפרש. כשיצא לדרכו, פתאום גילה שהצרור של הכסף, שהוא עבד עליו שנים, היה במדינה רחוקה, חוזר לבית עם כל הכסף שהוא עבד עליו כדי לקנות בית, לחיות. ניסה להיזכר איפה איבדתי את זה. אמר, כנראה כשישנתי שם, שם זה היה. הגיע לשם, ראה את העני הזה שוכב פחות או יותר אותו מקום שהוא ישן, העיר אותו, איפה הכסף? על איזה כסף אתה מדבר? אתה החבאת את הכסף, אני לא לפני הרבה זמן הייתי כאן, נפל לי פה צרור, הוא לא מבין מה הוא רוצה, עיקה אותו, חבט בו, פצע אותו, קרא לו את הבגדים, חיפש מה, ראה שאין לו כלום, אמר, טוב, כנראה טעיתי במקום אחר, עלה על הסוס, המשיך. התלמיד הזה אסור לו לצאת, אבל הוא כולו רותח, איפה הצדק? כשחזר לעיר, בא לארי הקדוש, אומר לו, ארי, קיבלת תשובה? אמר לו, קיבלתי עוד כמה שאלות, לא תשובה. מה זה צריך להיות? איפה הצדק האלוקי? אמר לו, אני אסביר לך. אתה חושב ששלושתם, לראשונה, מה שהפגיש אותם זה המעיין הזה. תדע שלא. הם נפגשו גם בגלגול הקודם. ומעשה שהיה כך היה. היו 2 חברים.
שלאחד היה חיסכון גדול של כסף שהוא עבד עליו המון שנים, לעת זקנה. בא חברו, אמר לו, תלווה לי את זה, אני צריך לפתוח איזה עסק, ואני מבטיח לך, זה יצליח, אני מחזיר לך את הכל. הוא היה תמים, לא שטר ולא עדים ולא כלום, הלווה לו. כשבא לבקש, על מה אתה מדבר? אתה משקר. כי הוא הסתבך בעסקים, לא שהוא היה אדם רע, אבל הסתבך ולא... הוא מתחנן, בוכה, שום דבר לא עזר. לקח אותו לשופט בבית המשפט. השופט היה חסר סבלנות באותו יום. אם היה לו סבלנות, היה חוקר, דורש, שואל, הוא לא היה יותר מדי, היה נשבר, מודה על האמת שאין לו, היה בסוף מחזיר את הכסף. אבל השופט הזה זלזל, לא היה לו סבלנות. יש לך הוכחות? אין לך הוכחות? לכו הביתה. אפילו לא ניסה להוציא את הצדק לאור, לא ניסה לחקור, לא ניסה להיכנס לעומק. הגזלן הזה מת, הנגזל מת והשופט מת. זה היה בדור שלפנינו. הקדוש ברוך הוא החזיר אותם בגלגול. הפרש הזה שעבד שנים ואיבד את הכסף מזה, זה הגלגול של הגזלן בגלגול הקודם. ההלך הזה שבא ומצא את הכסף מזה, זה האדם שגזלו ממנו. הוא היה צריך לחזור בגלל סיפור אחר. כי אם הוא לא צריך לחזור, אז הקדוש ברוך הוא מסדר שהיורשים שלו יקבלו את הכסף. אבל אם הוא בעצמו חוזר, אז הוא מקבל. אז הוא בא, פתאום רואה כסף, שמח, מציאה. וזה שחטף את המכות אחר כך, מי זה היה? השופט. ומי צריך להכות אותו? הגזלן. הגזלן ניקה את השופט. אני בגללך חזרתי בגלגול. אם היית מעמיד אותי על האמת בגלגול הקודם, הייתי מחזיר את זה. לכן משמיים מסובבים, אמר לו עכשיו תבין למה בפרשת ממונות, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, זה בפשט, בסוד של הפסוק, זאת תורת הגלגולים, כי הדבר תלוי בזה. וכשאדם מתבונן בדברים, חושב לעצמו, באמת שווה לי ללכת שלא ביושר, הרי בסוף אני צריך להחזיר את זה, אז למה לקחת מה שלא שלי? הולך בדרך אמת, מרוויח חיים טובים בעולם הזה ובעולם הבא. נסיים בברכה שהשיעור הערב יהיה להצלחת ושמירת עם ישראל וחיילי ישראל בכל מקום שהם, שישובו כולם לבתיהם בריאים ושלמים, אמן. תודה רבה לכבוד הרב זמיר כהן שליטה. אנחנו לשאלות. שלום לרב, כשיש לי או לחבריי שאלה בהלכה, אנחנו פונים לאינטרנט, לרבי גוגל במרכאות. הבעיה שאנחנו מקבלים הרבה תוצאות ודעות שונות. איך אפשר לדעת מבין כולם מהי ההלכה הנכונה? זה ודאי שמאינטרנט אי אפשר ללמוד הלכות. עוד מעט יעשו את הבינה המלאכותית רבנית שהיא גם תפסוק הלכות. ודאי שאי אפשר ללכת על פי אינטרנט. צריך לשאול שאלה נקודתית. לפעמים פרט אחד שלא שמים לב אליו יכול לשנות את ההלכה. מאסור למותר, ממותר לאסור. ואתה מחפש שם, אתה חושב שזה דומה וזה לא דומה. לכן תמיד צריך לשאול רב שיפסוק את ההלכה על פי האמת. וצריך שיהיה תלמיד חכם שיודעים שהוא בקיא בהלכות. יש גם בהלכות מסוימות, יש הבדל בין מנהגי האשכנזים, מנהגי הספרדים, אלה שנוהגים לפי פסקי מרן הרב עובדיה יוסף, אז צריך לדעת לשאול רב שפוסק על פי הפסקים האלה. וזו ההזדמנות גם לבשר שיש את המיזם הזה שנקרא מענה זהב, ראשי תיבות זהב, זמינות הלכתית בוואטסאפ, שאנשים יכולים לשאול במקום, ויש צוות רבנים בתורנות, שבכל שעה יש תורנות של רבנים שנבדקו אצלנו בכולל, לראות שהם באמת מוסמכים לפסוק בהלכה, והם משתדלים לענות כמה שיותר בהקדם, וזה שירות ללא תשלום לציבור, שכל אחד שרוצה יכול להירשם, אפשר לראות אצל משה את המספר טלפון של אם מופיע עוד יותר טוב, יוכלו להירשם ולקבל תשובות הלכתיות, כל אדם לפי מנהגי האשכנזים שיציין בדברים שיש הבדלים, כן, רוב הדברים אין הבדלים. שלום לרב, אני מפעיל עסק שפתוח בשבת. לאחרונה אני מתחיל לקבל נקיפות מצפון וזה מטריד אותי. השאלה שלי האם אפשר לתת לחבר יהודי שאותו זה פחות מעניין להפעיל את העסק במקומי בשבת.
ראשית צריך לומר יישר כוח שמעלים את השאלה ורוצים לחפש אמת ולא כלאחר יד. ישנה טעות רווחת משום מה שהאדם שלא שומר שבת חושב שמותר לו לחלל שבת. כאילו אתה דתי, אסור לך, בוא אני אדליק, קשה לך להדליק את האור, אתה לא יכול, אני אדליק לך את האור. ודאי שלא שייך לומר דבר כזה, זה כמו שאחד לא יאמר לשני, אתה הולך, נזהר מאוד שלא תיפול מהגג, אני אפול במקומך. איזה מין דבר זה? כמו שאני לא רוצה ליפול מהגג, אני לא רוצה גם שאתה תיפול מהגג. התורה היא תורה של כל עם ישראל. לא רק הדתיים יצטוו לשמור שבת, גם מי שחושב שהוא לא דתי, הוא יהודי וצריך לשמור שבת. לכן ודאי שלא שייך להכשיל אדם אחר, אם אני לא רוצה לעבור עבירה, אסור לי להכשיל אדם אחר שיעבור עבירה. לכן, לתת למישהו אחר שיפעיל את העסק בשבת, או לעשות שותפות עם יהודי שיעבוד בשבת, זה ודאי אסור. ישנם מצבים, כשאין בהם הכשלה של הרבים, כמו במקומות בחוץ לארץ, של עסקים מסוימים, שהאזור שם של גויים, מותר לעשות שותפות עם גוי, באופן שהעסק יהיה, אבל זה צריכים ללכת תלמיד חכם שבקיא בהלכה, שיעשה להם חוזה מראש, לפני שפותחים את העסק, שכל הרווחים של שבת יהיו שייכים לגוי, כל הרווחים של אחד הימים בימי השבוע יהיו של היהודי, זה כנגד זה, ושאר הימים חצי חצי. יש אפשרות כזו לעשות, יש חוזה הלכתי שאפשר לעשות. אבל עם יהודי ודאי שלא שייך דבר כזה, וגם צריך להיזהר, לא להכשיל את הרבים. גם אתה לוקח יהודי שהוא ימכור בשבת, אבל זה לא רק הכשלת אותו. עצם זה שהעסק שלך פתוח בשבת, ויהודים באים ונכשלים שם, זה גם בעיה, אסור להכשיל את הרבים. וצריך לדעת, הניסיון הוא לא קל. אני יודע מאנשים שבאמת רצו לעבור לשמירת שבת, ובאו להתייעץ, שהעסק שלו פתוח בשבת, היה מקרה של תחנת מוניות, של יהודי שהגיע לכאן גם פה בשיעור, וסיפר את הסיפור שלו. יש כמה מקרים כאלה, והניסיון הוא לא קל, כי מרגישים בשבת, אני מרוויח מאות אחוזים, אבל חוץ ממה שכולם יודעים שכסף של שבת אין בו ברכה, זה דמיון שהם מרוויחים, כמו שסיפר לי, היינו בהרצאה בבוסטון, בארצות הברית, והיה שם בחור שרואים על החזות שלו, שזו פעם ראשונה שהוא בא בכלל לשיעור תורה. ואחרי השיעור ניגש, כולו נבוך, הוא אמר שהוא גר בראשון, פה בארץ, כבר שנים, הרבה שנים, הוא ירד לארצות הברית, לא בשביל להשתקע, הוא אוהב את הארץ, הוא חוזר, אבל הוא אמר, אני כישרוני, ההורים שלי גרו בסחירות כל החיים, אני חייב דירה. אז הוא אמר, אני הולך לשם, אני עושה כסף, יעבוד בימים, בלילות, שבתות, חגים, בלי מנוחה. עד שהוא יקנה איזו דירה יפה כמו שהוא מתכנן, ואז הוא יחזור לארץ. שנים הוא אומר, הוא עבד שם, הפעיל עגלות. רוב הישראלים שהולכים שם מגלים שהם חיו בדמיונות, שהולכים לשם להתעשר. שם למה הוא מרוויח יותר בדולרים, גם ההוצאות שלו בדולרים, הסחירות, זה לא... אבל הוא היה מאלה שבאמת עבדו בלי סוף, וחשבון הבנק הולך ותופח. הוא הביא חברים מהארץ שעבדו איתו בעגלות, יעשו את כל ה... והיו כאלה שאמרו לו, אני לא עובד בשבת. אני לא דתי, אבל לא עובד בשבת. יש לי קו אדום, ובתוך זה זרקו גם את המילים, אין ברכה בכסף של שבת. והוא אומר, אני צחקתי עליהם, מה זה אין ברכה בכסף של שבת? בוא תראה את החשבון בנק שלי. כמה אני מרוויח כל שבת. הסכומים תופחים. וכבר כמה שנים מרוויח ומרוויח. אז הוא היה לועג להם, אתם לא רוצים, אל תעבדו, אבל הוא היה ממשיך. הגיע הזמן שהוא הגיע לסכום גדול, שהוא יכול לקנות דירה והוא חוזר לארץ. אז הוא נכנס לאינטרנט, ראה אזורים שונים, מגרשים של בני ביתך, פרטי, בעצם מקום שקבלן בנה כמה דירות פרטיות, בריכה, משהו חלם שיהיה לו. הסכום שהיה הולם, הוא הודיע לו, תשמור לי את הדירה הזו, אני בא לארץ, חותם חוזה, הכסף מוכן, אני משלם לך וזה שלי. שבוע לפני החזרה לארץ, סיפרו לו שיש מניה שמכפילה את עצמה כל שבוע. אז הוא עושה חשבון פשוט, אם עכשיו יש לי, לא יודע כמה, נניח 2 מיליון דולר, ואני קונה את המניה, תוך שבוע 4 מיליון, אני קונה את הבית, נשאר לי עוד, יפה. השקיע את כל הכסף במניה, באותו שבוע היא נמחקה. כל הכסף הלך. אז הוא בא להרצאה, אומר לי, אני אפילו מתבייש לחזור לארץ. היום אני מבין שבאמת אין ברכה בכסף של שבת. אני חייתי בדמיונות, החשבון בנק תופח, אבל זה סתם מספרים. כשאני בא לממש, הכל נעלם, זה לא קיים. הוא בא בכאב לשאול מה הוא רוצה, אבל חוץ מהעניין הזה שאין ברכה בכסף של שבת, צריך לזכור כלל גדול.
אדם שמקריב בשביל הקדוש ברוך הוא, וזו הקרבה. זו הקרבה. אדם שיש לו עסק פתוח בשבת והוא סוגר אותו, או עסק לא כשר שנמצא באזור ששם מכניס, והוא הופך אותו לעסק כשר. אם כי ברוך השם, בשלוש שנים האחרונות, המון עסקים בארץ היו לא כשרים ועברו לכשרות, ומעידים שהרווחים שלהם עלו. יש היום התעוררות גדולה של ציבור שמתחזק בארץ, ואנשים מחפשים כשרות, גם אם עדיין בלי כיפה, אבל רוצה כשר, לא רוצה לאכול נבלות וטרפות, שקצים מורמסים. אבל גם אם נראה שאני מפסיד, אין מצב שאתה מפסיד באמת. לא ייתכן שהקדוש ברוך הוא ידרוש ממך משהו ולא ייתן לך פי 1000. זה יכול להיות פי 1000 בכסף, יכול להיות לא בכסף, יכול להיות בילדים. בילדים מוצלחים ומשובחים שזה יותר שווה ממיליונים. יכול להיות בזוגיות. לך תדע, לבורא עולם חסר איך לתת, יכול להיות בבריאות, אולי את הגזרה של בריאות, ובזכות המסירות נפש הזו של השמירת שבת, הבן אדם הזה בכלל לא ידע שהתחיל לו גידול ונמחק בגוף. מאיפה יכול לדעת מה הקדוש ברוך הוא, איזה מתנות הקדוש ברוך הוא נותן לו? אבל אין מצב שאדם יקריב ולא יקבל פי כמה. אני אסיים מה שסיפר לי לפני לא הרבה זמן, הייתה הרצאה לעובדי אל על, ואחד העובדים הבכירים שם, הוא אחראי על המשלוחים בבטן המטוס. אז יש מטוסים שמטיסים לארץ ומביאים נפטרים לקבור אותם בארץ. ולכהנים יש בעיה, אתה נמצא במטוס למעלה, למטה יש נפטר, אז זה טומאת מתים. אז הראו לי את הסוג ארון מיוחד שעשו, שהטומאה לא בוקעת, עושים טפח, יש בזה כללים הלכתיים. ותוך כדי הוא מספר לי שהוא עובד ותיק באל על כבר עשרות שנים, אז הוא עבד גם בתקופה שאל על לא שמרה שבת, בתקופה שאל על כן שמרה שבת, עכשיו הכל שומר שבת, ציבור יודע שבקורונה אל על כמעט פשטה רגל, ויש יהודי חרדי מארצות הברית, שאמרו לו שאין טעם לקנות, החברה בקריסה. אבל הוא שאל את הרב שלו, האם לקנות את אל על, שזה סכום ענק, אבל אף אחד לא ידע מתי סוף הקורונה, אין טיסות, אין כלום, רק לשלם משכורות, היה ממש משבר גדול בתעופה העולמית. והרב שלו אמר לו, זה של ישראל, תקנה. צריך להציל, אי אפשר שהתעופה של ישראל תושבת. תקנה והשם ייתן לך ברכה, נכון שזו הקרבה, אבל אתה, השם נתן לך כסף. זה נראה כמו סוג של איזה, אבל זה לא אסון אם הוא ישקיע את הסכום הגדול הזה. הוא בא לחתום חוזה, התברר שהוא אזרח אמריקאי, אין לו אזרחות ישראלית. אבל הבן שלו לומד בישיבת מיר בירושלים, יש לו אזרחות ישראלית. שהציבור ידע, כל אל על היום שייכת לאברך בישיבת מיר. חתמו על שמו. ומאז אל על זינקה ברווחים שלה בצורה לא נתפסת. לצערנו עם האסון הגדול הזה שהיה עכשיו, שכל העולם ביטל את הטיסות לארץ, זה עוד הכפיל ושילש את הטיסות של אל על, הכל התנקז, רק אל על טסה. אבל זה לא מה שהוא סיפר לי, העובד הזה. הוא אומר, אני אחראי על כל המשלוחים שנכנסים לבטן המטוס. הוא אומר, תשמע סיפור. כשהחרדי הזה קנה את אל על, הוא הודיע שבשבת לא עובדים בכלל. לפני כן אל על לא טסה בשבת, אבל הוא הודיע שגם לא עובדים בכלל בשבת. אמרו לו, אבל יש מטוסים שבשבת, המטוסים לא טסים, אבל יש את כל המשלוחים ששולחים מהארץ לחול. חוץ ממה שהטסים למעלה משלמים כרטיסים, יש גם את משלוחי אוויר ששולחים בבטן המטוס, שגם זה רווח גדול לחברה. ובשבת היו ממלאים את בטן המטוס, המטוס עומד מושבת, אז זה זמן להעמיס. והוא אומר להם, לא, מהיום לא עובדים בשבת. אז העובדים שם התמרדו, אמרו לו שבשבת הרי מקבלים כפול מאשר עבודה ביום חול. אם אתה מעביר אותנו ליום חול, אתה חותך לנו את המשכורת בחצי. והוא, תראו, אדם יקר מאוד, אמר להם, תעברו ליום שישי ואני משלם לכם 200% כמו בשבת. המשכורת לא תיפגע, אבל אל תעבדו בשבת. אני רוצה בשבת, כל אחד יהיה עם אשתו, עם הילדים במשפחה, הם ברכו אותו, הודו לו, איזה הרגשה זה שאדם בשבת הולך להעמיס במטוסים במקום לשבת עם אשתו והילדים בבית. אבל מצד שני יש להם משכורת. אמר, אני אתן לכם 200% ביום שישי. מספר לי אותו עובד שהוא אחראי על כל העובדים האלה. הוא אומר, אתה לא תאמין, אבל מאז שהוא עשה את זה, הרווחים של המשלוחים באל על זינקו פי כמה. אמרתי לו, אבל תסביר לי איך, מה ההיגיון? הוא אומר, לא ברור ההיגיון, אבל יש לי כיוון. כשמעמיסים בבטן המטוס,
יש הבדל אם אתה, הרי זה נפח, נכון? הכל עניין של נפח. אתה יכול להכניס נפח שהוא שוקל המון, ונפח שהוא קל. מאז יש חברות שחתמו עסקאות עם אל על, שהנפח הוא קל, הדלק של המטוס הרבה פחות, כי לא צריך את המשקל הגדול, ואז הם משלמים את הסכום, משהו, אני לא הבנתי את כל החשבונות שהוא עשה לי שם עם העניין של הנפחים והמשקלים, אבל הוא אומר זו המציאות, שהמשלוחים עצמם, לא רק שהוא לא הפסיד שהוא העביר ליום שישי, הרוויח הרבה יותר מאשר, גם המנכ"ל של אל על לפני שנים, כבר היה מנכ"ל, התחלפו אחר כך, עכשיו יש מנכ"לית, דיבר על המנכ"ל לפני 3 שהיו. אז מי שזוכר גם היה סיפור של אל על טסה בשבת, והחרדים הודיעו שלא יטוסו, כי זה חילול השם שדגל ישראל נוחת במדינות אחרות. אז אל על, שלא ברצונם, אבל נשברו ואמרו שלא יטוסו בשבת כדי לא להפסיד את החרדים, ראו שזה כנגד זה. ואז המנכ"ל של אל על אמר לי, אולי אדם דתי. הוא אומר, תדע שמאז שהפסקנו לטוס בשבת, אל על שהייתה בגירעון, לא רק יצאה מהגירעון, היא עברה לרווחים. ואין לי הסבר טבעי איך זה קרה, מלבד הזכות של שמירת שבת. לא, זה משהו לא טבעי. שיצאנו מהגירעונות, הרי אז הם רצו לטוס בשבת, כי אמרו שיש גירעונות, צריך לחסות אותם. הרווחנו יותר. זה כלל גדול, יש לקדוש ברוך הוא את הדרכים שלו, כשהולכים איתו ביושר, איך לתת לאדם את השפע והברכה. לסיום רוצים להודות כאן בשם כולם, למשה חיים היקר ולכל העוזרים והמסייעים לאורך ימים ושנים טובות. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. גדל והתקדש שמי רבה, בעל מה דיברה קירותי, וימליך מלכותי, ויצמח פורקנה וקרם בשיחי. וחי יכונו במכון בחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, אמרו אמן. יהיה שמי רבה מברך לעלם ועל מעל מיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שבית קודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה, שירתה, תשבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמא ואמרו אמן. על ישראל ועל רבנן ועל תלמידיון ועל כל תלמידי תלמידיון, תסכין בורתה קדישתה, די בהתראה, דין בדין, בכל אתר ואתר. יהיה לנה ולאון ולכון חיננה וחסדה ורחמה. מין קדם הרי שמיה והרעה ואמרו אמן. יהיה שלום הרבה, מין שמיה חיים בסבב וישועה ונחמה, ושזבר ורפואה הגאולה וסליחה וכפרה, ורווח והצלה לנו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. עושה שלום אמרו וברחמה ויעשה שלום עלינו ולכל עמו ישראל ואמרו אמן. תודה רבה לכל הקהל היקר שהגיע לפה, תודה רבה לכל הצופים שצופים בנו, שמשתפים, אשריכם. שיהיה לכולם שבת שלום, פרשת בלק, לכו לשמוע את הפרשה הקדושה, את הפרשה שמנסים לקלל את עם ישראל, אבל לא יכולים, אי אפשר לקלל את עם ישראל. כל כללה שיוצאת על עם ישראל יוצאת רק בברכה, בעזרת השם, שיהיה ישועות ונחמות, דברים טובים, בשורות טובות, שיחזרו כל החטופים בשלום בעזרת השם במהרה. הקדוש ברוך הוא ישמור על כל חיילינו בכל מקום שהם, שיהיה לכולם שבת שלום, תפילת ערבית עכשיו פה, ברכה והצלחה לכולם.